הקיר שאתם רואים פה זה קיר שאנחנו בונים באמצעות עבודה של סטודנטים ותלמידים מבית ספר שקד. הקיר הזה הוא נמצא ממש בירקתי הגן. כל מי שירצה לבקר את הקיר יצטרך לעבור לאורך כל הגן, לחוות אותו, לחוש אותו. אנחנו רוצים שהמקום הזה יהיה במה לביטוי מקומי, סביבתי. אחת לחודש יהיה פה אומן שיציג את המעשה אומן שלו בנושא הסביבתי. האומנים האלה יכולים להיות המחוננים של אורנים, זה יכול להיות חבר'ה מהחוג לאומנות, זה יכול להיות מחלקה שתחליט לעשות, וזה גם יהיו אומנים מדויקים.